בעצם מה שאנחנו דיברנו זה הצניעות. דיברנו על זה שהצניעות היא לא באה בגלל שהגוף הוא רע או לא דבר טהור או משהו, להפך, דווקא בגלל שהגוף הוא כל כך טהור, כל כך קדוש. בעצם בגלל זה אנחנו באים, בגלל זה מגיע הכיסוי, והכיסוי הוא לא בא במטרה להחביא. להפך, דווקא הכיסוי הוא בעצם זה שמאפשר לנו לגלות. בעצם הכיסוי הוא מאפשר לנו גילוי של משהו יותר פנימי, של משהו יותר עמוק. כשמישהי מתלבשת בצורה יותר צנועה, היא בעצם אומרת, אל תסתכלו רק על החיצוניות שלי. יש בי מעבר לגוף שלי. אל תתמקדו רק בגוף. בואו תנסו לראות מעבר, בואו תנסו לראות מי אני ומה אני, ומה אני מאמינה, מה אני חושבת, מה השקפות שלי. יש בי יותר מאשר מה שאתם רואים מבחוץ. עכשיו אנחנו בעצם צריכים לדבר על שמירת נגיעה. שמירת נגיעה זה נושא שאפשר, האמת שאני חשבתי על לעשות את המצגת, ורציתי, אנחנו ניכנס למצגת עוד מעט, היא תהיה קצרה. אבל בעצם התמונה הראשונה שחשבתי לשים זה תמונה כזה של פטריות, כי זה נשמע, אני חושבת שמישהו לא דתי, זה נשמע לו הזיה, כל הרעיון של שמירת נגיעה, שאי אפשר אפילו לגעת באצבע, וזה ממש נשמע משונה שזה נשמע. ובעצם מה שאנחנו ננסה עכשיו לעשות זה להיכנס לזה ולהבין את זה יותר. אני אצלול שנייה למצגת, האמת שאני עשיתי חושבים עם עצמי, והחלטתי שאני לא רוצה מאוד מאוד להיות צמודה למצגות, אני רוצה שנוכל לדבר ולראות את אחת את השנייה, אתם לא חייבות לפתח את המצלמות, אבל שיהיה... למה לא פותחת את המצלמה? כי ראיתי שכאילו זה עולה ליוטיוב, אז אני מעדיפה שלא. לגיטימי, ממש לגיטימי. בעצם אז אני משתמשת במצגת בעצם בגלל המקורות, אבל ברגע שאני כבר עוברים לשלב הבא, אז אני אסגור אותה. בואו נראה. אוקיי. בעצם אנחנו עושים פה, זו סדרה, אנחנו ניגע בה בכל מיני נושאים. בין לבין, ובהתחלה אני עוד חשבתי שאני אכניס את זה בשיעור אחד, זה היה מאוד תמים מצידי, ואני מקווה באמת שיעור, ולא בהכרח כל דבר פה יהיה רק שיעור אחד, אם אני אראה באמת שיש המון המון חומר, אז יכול להיות שתתחלק ליותר שיעורים. באמת זה כבד, זה ארוך, ואני מקווה שנצליח להחזיק ראש ולהיות שם עד הסוף. ובעצם כל נושא מהדברים האלה אני נוגעת קודם כל במקורות, מאיפה בכלל, למה יש לנו תמיד, כאילו, איפה אנחנו פוגשים את זה במקורות בכלל, מאיפה זה כתוב בכלל, ואז אנחנו מנסים לרדת יותר למשמעות של זה, לעומק של זה, למה יש לנו את זה, מה אנחנו באים לקבל את זה, מה המהות מאחורה, למרות שאנחנו לא באמת יכולים הכל להבין, ולא כל דבר, זה לא תנאי לקיום, זאת אומרת, מבחינתי גם אם אני לא מבינה משהו, זה מהשם, זאת אומרת, אני לא מתיימרת להבין כל מה שהשם אומר לנו, אבל באמת, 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 אני חושבת שכל המצוות יש להם עומקים אדירים שאפשר ללמוד אותם. אני לא חושבת שאנחנו מבינים אותם לגמרי, אבל אפשר להיכנס מאוד לעומק. אז אם אנחנו נכנסים לשמירת נגיעה, באמת זה פחות, אין פה המון מקורות שאנחנו ניכנס אליהם לפחות, אבל לקצת שיש אנחנו קצת ניגע. בעצם יש שני דברים שהם הם קשורים לשמירת נגיעה. בעצם הדבר הראשון שכתוב זה בעצם שיש איסור של להיות קדשה. מה זה קדשה? זה דבר על זנות, ממש זנות, זאת אומרת תמורת כסף. בעצם הם אומרים שבת ישראל היא לא אמורה להיות במחילה, היא לא אמורה להיות זונה, זה לא היהוד הרוחני האדיר שלנו. היא אמורה להיות באמת יותר שמורה. ולא מופקרת לכל אדם באשר הוא. זה לא מאוד קשור, זה משהו שהוא יותר דרמטי, אבל בעצם אנחנו מדברים על שמירת נגיעה, זה משהו שהוא הרבה יותר עדין, הוא הרבה יותר לפני. אנחנו לא מגיעים, כאילו, אפילו לא מדברים על כך, אנחנו מדברים על אפילו לא לגעת באצבע, בואו, כאילו קפצתם קצת, מאיפה הדבר הזה? אז בעצם יש לנו את הפסוק הבא מספר ויקרא. הוא אומר, ואל אישה בנידת ומתה לא תקרב לגלות ערוותה. בעצם אומרים, אישה שהיא נידה, אישה שהיא בעצם
בדימום, בווסת, היא נחשבת, היא נקראת נידה, ובאישה שהיא נידה בעצם, האיסור הוא לא תקרב לגלות ערוותה. זאת אומרת, זה לא רק איסור על קיום יחסים, זה גם איסור לא להתקרב, לא להגיע למצב של קרבה אינטימית, או של מגע, של חיבה בעצם. עכשיו, בעצם מדובר על כל הנושא של נידה, אישה היא נידה עד שהיא תובלת במקווה. והיום אנחנו לא תובלות במקווה. זאת אומרת, פעם כשהיה בית מקדש, אז כל הנשים היו הולכות ותובלות במקווה, לפני שהן הולכות לבית המקדש, הן היו תובלות כל חודש, כל נערה מגיל 12 שמקבלת מחזור, היא הייתה הולכת למקווה. אבל היום נשים לא הולכות למקווה, אלא רק כשהן מתחתנות, ולכן בעצם כל אישה שקיבלה מחזור היא נידה. ושם יש לנו את הנושא שלא תקרב. אז בתלמוד כתוב, יכול לחבקנה וינשקנה וידבר עם התלמוד, כאילו סתם כזה צחוקים כזה, זאת אומרת, תלמוד אמר לא תקרב, זה לא רק לא לקיים, זה לא להתקרב למצבים כאלה. יכול יהי ישן עמה בבגדי על מידה אחת, תלמוד לומר לא תקרב. אז בעצם, אלו המקורות שלנו. הוא מגע של חיבה. למה? כי בעצם אנחנו אומרים, אסור לקיים יחסיהן, מין עם אישה שהיא רווקה, היא לא נשואה וכו' נננה, ובעצם אנחנו אומרים, לא תקרב, כאילו אל תתקרב, אנחנו מדברים פה על מגע של חיבה, מגע אינטימי, מגע של אהבה, מגע של משיכה מינית, זה לא כל כיף, לא כל כיף הוא מגע של חיבה. אז למה בעצם אנחנו על כביכול קטנוניים? בעצם, יש סיבות. סיבה ראשונה היא שאנחנו לא תמיד נמדוד, זאת אומרת, לא על כל לחיצת יד אנחנו נבוא ונגיד, רגע, האם יש בזה מגע של חיבה? האם יכול להיות שהבחור אוהב את הבחורה והיא לא אוהבת אותו, אז מבחינתה זה לא מגע של חיבה, מבחינתו זה כן מגע של חיבה? זה כבר מתחיל, כאילו, אנחנו עכשיו נתחיל למדוד כל לחיצת יד, האם זה מגע של חיבה, האם זה לא מגע של חיבה? מצד שני, זה קצת מניח את הדעת, כי באמת הם לא כל כך, כל כך, כל כך מקפידים על כל לחיצת יד, על כל מגע אצבע. אם מישהו משיט לך את היד, את לא בהכרח צריכה להגיד לו, לא נוגעת בית, כאילו, לא, אפשר ללחוץ יד, אפשר, זה כל אחד שם את הגבולות שלו איפה שהוא מרגיש בנוח. אני לא לוחצת יד לגברים. אני קדה באלגנטיות, ואני אומרת, אני מצטערת, אני שומעת מגיעה, עם חיוך, ואנשים מקבלים את זה מאוד יפה. אבל זה לא משהו שהוא מחייב. כל אחת איפה שהיא מרגישה בנוח באמת. וסיבה נוספת, שבעצם אומרים זה כל מגע באשר הוא, זה כי זה מתפתח. זאת אומרת, יכול להיות זוג שהם יוצאים, ואז הם אומרים, בסדר, זה לא מגע של חיבה, הנה, אני שם לך, אנחנו הולכים, כאילו, מתחילים לצאת, ופתאום מתחילים רגשות. וברגע שיש רגשות, זה מאוד מאוד קשה. זה מאוד קשה. גם לזוגות דוסים, שהם שומרי נגיעה כל החיים שלהם, והם מתחילים לצאת והם מתארסים, זה טירוף הדעת כמה זה קשה לשמור נגיעה. כשיש רגשות, זה קשה מאוד. ואז בעצם כל נגיעה קטנה, גם נגיעה שהיא לא של חיבה, היא של חיבה. אז באמת בגלל זה נזהרים, כי גם במקום שבאמת הנגיעות הן לא נגיעות של חיבה, זה נגיעות של חיבה, או זה יכול להתפתח לשם, ואז באמת אתה כזה, איפה אני שם את הגבול? אז בעצם אומרים, בואו, תעצרו, אל תיכנסו לזה בכלל. עכשיו, זה נשמע מאוד... אם אפשר למנוע את זה, אז עדיף. כן, נכון מאוד. זה רגישות בעצם. זאת אומרת, יש אנשים שהם אומרים, כאילו, זה כלום. כאילו, מה זה? זה כלום, לתת כיף חיבוק. מה זה חיבוק? מה, אתם עכשיו? אבל ברגע שיש מצב שנמנעים, זה מגביר את סף הרגישות למיליון. וקודם כל, כל מגע הוא מאוד מאוד מענג. וגם בעצם, אתה מבין איך כל מגע יכול להיות מגע של חיבה. אני מכירה סיפור על זוג דוסים טרור, שהם יצאו, והם שמעו נגיעה, והם התחתנו, ובחדר איחוד שלהם, הם פשוט ישבו והחזיקו ידיים. וכי זה החדר איחוד, החדר איחוד, אני לא יודעת אם אתם יודעות, זה... כשזוג מתחתן, אז בעצם חלק מהשלבים של הנישואים, בעצם שצריך, כדי שהם יהיו זוג נשוי, על פי דת משה וישראל, זוג חייב להתייחד. זאת אומרת, הם חייבים להיות ביחד לבד. ואם זוג, נגיד, היה להם חתונה,
אבל הם לא היו ביחד לבד, ונגיד מיד אחר כך הוא נשלח למלחמה או משהו, וחס וחלילה נהרג, יש פה איזושהי סוגיה הלכתית, האם היא נשואה? כי הם לא היו ביחד לבד, הם לא היו ביחד. אז בעצם... מה זאת אומרת, אבל כאילו זה צריך להיות בחתונה? כאילו, זאת אומרת, אם הם בחדר ייחוד בחתונה, ואז הוא נשלח נגיד למלחמה, אז הם כן נשואים? כן. אוקיי. אז זה תלוי במנהג. נגיד ספרדים לא עושים את זה. לא עושים חדר ייחוד בחתונה. אני ספרדיה, אבל התחתנתי עם בעלי האמריקאי, האשכנזי והמתוק, ועשינו חדר ייחוד בחתונה, וזה היה מרגש ברמות שקשה להסביר. ובאמת, אז כן, אז עושים, אשכנזים נוהגים לעשות חדר ייחוד בחתונה, זאת אומרת שאחרי החופה כולם קופצים ומרקידים אותם אל חדר הייחוד, ושם הם בעצם פעם ראשונה נוגעים אחד בשני, ולרוב הם מתחבקים ומתנשקים, זה מאוד, אני אתאר לעצמך שזה מאוד גומגם ופיישני. זה מאוד מביך, עוד שבאים ממנהג כזה שכאילו לא הכרתם את העולם הזה מלפני. כן, זה, בואי נגיד, בואי נגיד ככה, זה ניסיון מאוד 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 קשה. זאת אומרת, לדמיין זוג שהם אוהבים בטירוף, טירוף, ואז הם מאורסים וזה חודשים, זה ניסיון קשה מאוד. יש הרבה מאוד שמצליחים, יש גם כאלה שלא. וגם אלה שלא, הם עושים חדר ייחוד ומתרגשים ברמות. אבל את יכולה לתאר לעצמך שמי שבאמת שמרו את עצמם, הם באורות, את לא יכולה לדמיין אפילו. כן. אז באמת, אותו זוג שאני מכירה, הם פשוט ישבו והחזיקו ידיים. והם היו כאילו בהתרגשויות, כאילו דברים שאי אפשר לתאר בכלל בעולם הזה, וזה שהם שמרו את המגע, ייקר אותו כל כך, ובעצם כל נגיעה היא אדירה. אז בעצם יש פה סף רגישות שזוכים בו. אבל זה לא מה שרציתי לדבר, רציתי בכלל ללכת למשהו אחר. שדמיינו סיטואציה שיש, את הולכת במקולת. את עומדת בתור למקולת, ו... ואת, נגיד, את מאוד מאוד ממהרת, ואת רוצה רגע, נגיד שכחת את הארנק באוטו, לדוגמה. אז עדיין כל הדברים לדלפק, את מעמיסה, יש לך סלסלה מלאה וזה, ואז הקופאית קצת חסרת סבלנות, נו, נו, יאללה וזה, ואת אומרת, יאללה, שכחתי את הכל. את יכולה שנייה לעצור את זה, לשים את זה בצד, אני אחזור, אז את יכולה פשוט להגיד את זה, אבל תדמיינו מה קורה, אם היית שמה יד על היד שלה ובאה אליה, תקשיבי, אכפת לך בבקשה? אז כביכול זה מגע הכי קטן בעולם, אבל אפילו המגע הזה הוא קצת מקרב. הוא קצת מקרב אנשים זרים לגמרי. ויש עוד הרבה דוגמאות שאתם יכולות לתאר לעצמכם, שדוגמה... יש מין חיבור כזה, נוצר חיבור במגע. גם אם זה סתם מגע. בדיוק. גם אם זה סתם מגע. גם אם זה סתם מגע וגם אם זה אנשים זרים לגמרי. זאת אומרת... אם את תגעי במישהו, את מיידית יוצרת חיבור. אז בעצם אנחנו מבינים מפה, זה בעצם, זה כלי אדיר. אבל בעצם אנחנו יכולים להסיק מכאן שתי סכנות. סכנה ראשונה היא שהוא מחבר גם אנשים שהם זרים לגמרי, גם אנשים שהם כמעט זרים. זאת אומרת, אם לדוגמה יש זוג שהם יוצאים, והם לא שומרים נגיעה, והם יכולים אפילו, לא יודעת, בדייט הראשון להתנשק, או לא יודעת מה. בעצם זה שהם יוצרים מגע בשלב מאוד מאוד מוקדם, המגע עצמו מחבר ביניהם. המגע עצמו יוצר להתפתחות של רגשות. ולפעמים זה התפתחות של רגשות בהיעדר הצדקה. זאת אומרת, יכול להיות שאת מגיעה למצב שאת מפתחת רגשות, באמת, רגשות אמיתיים, אבל למישהו שאם היית חושבת על זה, את היית אומרת, אני לא הייתי רוצה להיות קשורה לבן אדם הזה. אני לא בטוחה שאני רוצה להיות כל כך מעורבת, כאילו, האם אני מכירה אותו? האם אני יודעת מה התכונות שלו, מי הוא, האם זה הבן אדם שאני הייתי רוצה להיות איתו בקשר? אפילו לא, טוב, לכל המשך חיי, אבל אפילו לחודשים הקרובים, או לשבועות, האם זה הבן אדם שאני רוצה להיות קשורה רגשית אליו? בעצם מגיע, הוא מחבר, הוא יוצר רגשות, הוא קצת מסנבר אותנו, הוא קצת מעבר אותנו, הוא יכול לגרום לקישור וחיבור בין שני אנשים, שלא בהכרח היו רוצים להיות קשורים אחד לשני. ובעצם זה, כשאנחנו נכנסים לקשר או נכנסים לזוגיות, ברגע שיש על התחלה מגע, הוא קצת מעבר אותנו. והוא קצת מונע מאיתנו לראות את הפגמים בצד השני. וזה יכול לגרום לנו להיכנס למערכות יחסים שאנחנו לא באמת רוצים. אז זה בעצם בעיה הראשונה. וואי, זה כל כך נכון. זה, כן.
בעיה שנייה היא שבעצם כשיש מגע שהוא מוקדם, המגע עצמו הוא גורם לרגשות לעלות מאוד מאוד גבוה. בהדרגה יכול להיות שבהתחלה זה לא מאוד, אבל זה גורם לרגשות להיבנות ולהתפתח, ובעצם יכולים להגיע למין מצב כזה שיוצאים וכאילו אוהבים, יש רגשות והמגע הוא עצמתי והוא משקר ומרגישים תחושת מלאות. ובעצם יש פה רגשות, אבל האהבה יכולה להיות חיצונית או רדודה. זאת אומרת, יכול להיות, המגע הוא יוצר רגשות, הוא יוצר חיבור, אבל החיבור הוא במדרג קצת יותר נמוך. זאת אומרת, זה משהו שהוא קצת יותר רדוד. ברגע שיש הזדמנות, זה קצת כמו עם הלבוש, שאמרנו שבעצם את מכסה כדי לגלות. כשאת בעצם שומרים נגיעה, אז את בעצם אומרת, אני נותנת מקום שלא תתמקד בחיצוני. והחיצוני זה יכול להיות המראה של הגוף שלי או המגע של הגוף שלי. יכול להיות שמישהו כל כך מתמקד או כל כך מתרכז ונהנה בגוף של הפרטנרית שלו, שהוא לא רואה אותה, הוא לא מכיר אותה. וכשאת בעצם, או כשגם הוא, זה נשמע כביכול רק בנות שומרות ובנים הם בעל כורחם, אבל זה ממש ממש לא נכון. וכשבנים הם בעצם, הם שומרים נגיעה, בנות שומרות נגיעה, בעצם הם פותחים פה מקום נקי ופתוח להכיר אחד את השני לעומק, באמת, להביא לידי ביטוי את הצדדים היותר פנימיים שלהם, ממילא האהבה שמתפתחת היא עמוקה, היא עמוקה והיא פנימית. היא לא רדודה, ובעצם נוצר מצב שלא אכפת להם מהמגע. זאת אומרת, הם אוהבים אחד את השני עד העצם שהם אומרים, לא המגע הוא זה שיפיל את זה, לא הביצועים שלה בתחום המיני או לא יודעת מה, זה מה שיפיל את הקשר, זה לא אכפת לי. ברור שזה איזשהו נדבך שהוא מוסיף והוא מעמיק, אבל אתה אומר, הקשר הזה הוא אדיר, הוא אדיר, הוא רוחני, הוא עמוק. הוא עמוק והמגע הוא לא תלוי במגע. זה מה שזה עושה בעצם. אז בעצם הדיבור וההתעסקות בפנימיות, זה מה שמחזק את הקשר כאילו עד החתונה? בעצם זה הבסיס של הקשר. ברגע שבעצם אין מגע, הבסיס של הקשר, האהבה עצמה, היא בנויה על הקשר הרוח, הנפשי בין השניים. בעצם נבנה קשר שהוא עמוק, הוא נבנה על מי שאתם, על מה שאתם ועל החיבור שעשיתם ביניכם, שהוא לא תלוי במגע. ובעצם אחר כך המגע מאוד מוסיף. אבל בעצם מגיעים אני נגיד מספרת על עצמי, אני הייתי מאורסת עם בעלי ואהבתי אותו בטירוף הדעת, ולא נגעתי בו באצבע. זאת אומרת, זה אהבה שהיא מטורפת והיא לא תלויה במגע. אז כשהמגע יגיע, הוא יוסיף נדבך ואושר, אבל הקשר לא תלוי בו. הקשר לא תלוי בו. ואז גם כשמגיעים לקשר שהוא יותר עמוק, שהוא נוגע יותר למהות מאשר לדברים החיצוניים, אם אין איזה קשר שעומד בדברים. מילא זה קשר שהוא מחזיק ליותר זמן. ועוד דבר, שבעצם כשאוהבים וכשנוגעים, בעצם אנחנו מגיעים פה לעומק שאתה נותן את עצמך. אתה בעצם, כשמישהי או כשזוג נוגע אחד בשני, הם נפתחים אחד לשני לחלוטין. הם נותנים את עצמם לחלוטין, וצריך לחשוב האם זה משהו שאני רוצה לתת לכל כך הרבה אנשים. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על האהבה הראשונה, כל אחד מדמיין את האהבה הראשונה שלו, שהיא אהבה אדירה, היא אהבה כובשת, איפה אתה רוצה לשים את האהבה הזאת? האם אתה רוצה שהאהבה הזאת תהיה באיפשהו בכיתה ט' שמי זוכר אותה בכלל, ומי שחושב שילדים בכיתה ט' לא יכולים לאהוב באמת, הוא טועה, או שאתה רוצה לשמור את זה למי שיהיה בן הזוג שלך, למשך החיים, מי שיהיה האבא או האמא של הילדים שלך. השאלה היא כמה אתה רוצה לתת את עצמך לגמרי, לכמה אנשים. זאת אומרת, כמה אתה פותח את עצמך לצלקות נפשיות. זאת אומרת, יכול להיות מישהי שהיא הייתה עם מישהו, והיא הייתה איתו בקשר גם פיזי, והם ממש חיו כמו זוג נשוי, והם נפרדו, והיא עברה גירושים. מבחינתה, נפשית, התגרשה. זה לא פחות מגירושים רגילים, הם חיו כזוג נשוי ממש. אז היא לא מקבלת מזונות, אבל כשהיא מגיעה כבר לאחד שלה, היא כבר,
היא כבר עברה, מבינה? וזה לא במובן של... אני לא חושבת, אני לא מאמינה שב... כביכול יש מושג כזה, בתולים, בתולים. עכשיו, בתולים, כן, זה דבר חשוב, לא, כאילו, אני מאמינה שזה חשוב במובן של את נותנת את כל כולך. זה לא הפיסת קרום הזה שנקרא, זה לא העניין הזה, אבל ברגע שאת נותנת את כל כולך, את משאירה בעצמך, את נותנת את כל כולך. כמה פעמים את יכולה להביא את כל כולך? זאת אומרת, זה לא העניין של טוב, אני לא אהיה בתולה לבעל שלי. ויש אנשים שזה מאוד חשוב להם. זה עניין של, בעיניי, את נותנת את כל כולך. והצלקות שאת מאפשרת לעצמך לספוג, הן גדולות. וזה צלקות נפשיות עמוקות, שאלה כמה את רוצה להיות פתוחה, להצטלק שוב ושוב. שזה גם שיקול. אני מכירה מישהי ש... לדעתי כל הנשים חושבות ככה. לא כל הנשים, אבל רוב הנשים חושבות ש... אף אחד לא רוצה לתת את כל כולה למישהו שהיא לא באמת יודעת שזהו. פשוט כולם בניסוי וטעייה בחיים. זה ממש נכון. וגם תלוי באיזה דרגה. זה, אני מסכימה איתך לגמרי. אני לא חושבת שזה דווקא דרגה. אני חושבת שגם מישהי שהיא קיימה יחסים הרבה פעמים עם הרבה פרטנרים, היא יכולה להיות בדרגה מאוד. כאילו, מה זה בדרגה? אנחנו לא באים לדרג. אבל... אני חושבת שזה באמת... סתם דוגמה, אני מתכוונת נגיד למישהי שחוזרת בתשובה. כן. וכן עברה דברים בחיים. אז אני מאמינה שכן יהיה לה קשה להיכנס לדוגמה לשידוך או לקשר ולשמור את זה מאוד חזק עם כמה שהיא תרצה. נכון. זה ניסיון... זה מאוד מעניין מה שאת אומרת. יש לי על זה כמה דברים להגיד. קודם כל, זה באמת ניסיון מאוד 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 קשה. אבל לפחות בואו נגיע למצב שזה ניסיון. זאת אומרת, כשנותנים את המגע מאוד בקלות לכל אחד, זה כבר נהיה כאילו קל. מאבד מעצם. ועדיף אפילו להגיע למצב שאת מרגישה איזשהו, כאילו, לפחות היא הגיעה למצב שהיא הגיעה ליצירה של קשר נפשי כל כך עמוק, שכל כך כל כך קשה לה, המניעה של המגע. זאת אומרת, זה גם דבר, זה גם משהו. את מבינה, הקשר הוא לא נבנה על בסיס המגע. זה גם דבר גדול, אפילו אם זה לא ילך. את יודעת, זה לא הולך. אני אגיד לך יותר מזה. יכול להיות שבנות ישמרו נגיעה מאוד מאוד מאוד, והם יבנו קשרים נפשיים עמוקים, אהבה עמוקה, שהיא לא קשורה למגע בכלל, ובעצם זה לא ילך, והם ייפרדו, והם יצאו המון זמן, הם יכולות לצאת שנים ולא להתחתן. זה לא מבטיח. זאת אומרת, אם מישהי ישמרת נגיעה, זה לא אומר שהיא לא תחטוף הרבה פגיעות רגשיות. וזה לא אומר שכל מי שהיא לא שמרה נגיעה, אז היא מגיעה מצולקת. ממש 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 לא. זה באמת לא נכון. כן. כאילו זה, אני מבינה עכשיו שזה נשמע, אבל באמת לא לזה התכוונתי. אבל אני חושבת שזה כן מביא לך קצת שמירה. זאת אומרת, החיים הם החיים. אנחנו לא יודעים לאן הם יובילו אותנו. את יכולה מאוד להיזהר על כל נגיעה של אצבע, ותיפגעי, וזה אין מה לעשות, את החיים. ואת יכולה להיות פשוט, לחיות חיים רגילים ולא לשמור נגיעה, ולהגיע לבחור שלך כשמעולם לא חווית אהבה ראשונה, ואת מגיעה חדשה דנדשה, כי אלה החיים, כי לא חווית את זה קודם. אי אפשר לדעת, אי אפשר באמת להגן על עצמנו. אבל אני חושבת שמה שחיזק לי את המחשבה על הדבר הזה, אני הכרתי מישהי שיצא עם בחור, הם גרו ביחד, הם היו 3 שנים ביחד. הם באמת חיו כמו בעל ואישה. היא אהבה אותו, אהבת נפש. ואז הוא פשוט נפרד ממנה יום אחד, והוא מבחינתו אמר, טוב, כי הוא הייתי בזוגיות ונפרדתי ואני עובר הלאה. אבל היא התרסקה, התרסקה נפשית. ואני ממש הבנתי אותה. וזה לא אומר שאם את תשמרי נגיעה זה לא יקרה לך. אבל זה פחות, את פחות מועדת לזה. את פחות מועדת לזה, כי את נכנסת לקשרים רק עם אנשים שהם, קודם כל הקשר הוא קשר שהוא יותר עמוק. לא מקד בגוף. זאת אומרת, זה קשר שהוא באמת יותר נפשי, רוחני, יותר מי שאתם, וממילא הוא יותר עמוק. ולכן, את גם, בגלל שאת גם לא מסונברת, את גם מסננת בחורים ש... לא, אין פה הבטחות, תראי.
את צודקת, אין פה הבטחות, אי אפשר לדעת כלום. וזה גם, זה דבר שהוא מאוד קשה לתפוס אותו. זאת אומרת, זה שינוי מטורף. כאילו, ממישהי שרגילה, כאילו, חיים רגילים. הציבור, רוב הציבור, לא שונה מגיע. הם חיים וחיים רגילים. ואז לבוא ולהגיד, אני עכשיו אזהר ולא אלחץ ידיים לבני המין השני. זה כאילו, זה נשמע הזיה. זה נשמע מאוד מוזר. שמי, אני אספר לך סיפור אישי. מה זה אישי? כן. יש לי מלא חברים, מלא ידידים, כאילו, יש לי, היה לי. כאילו, היום כבר ניתקתי כזה קשר. בוא נגיד שאם אני אראה אחד מהם ברחוב, אני אנסה באיזשהו מקום, כאילו לנופף, או אעבור כזה לידו, כדי להימנע מהמגע הזה, כי בסופו של דבר אני חושבת ש... מה יש לגבר ואישה לתת חיבוק אחד לשני, כאילו, זה לא יתרום בשום דבר. כי יש בזה משהו מעבר. אבל אני אגיד לך שזה גם מאוד קשה, כי זה חברים של הרבה זמן, חברים של תקופה ארוכה, חברי ילדות. אז כן עדיין... זה גם כאילו מוזר, שומרת נגיעה. מאוד. להיות מתחזקת, מתקבל, אבל את שומרת נגיעה, כאילו בואי אגזמת. נכון? כן, מספיק כולם קיבלו אלם כזה שעשיתי צעד כזה בחיים. אז אני כאילו מנסה לסוג של להתחמק כזה. למרות שאני לא חייבת לאף אחד דין וחשבון, זה ברור, וגם אם החלטתי, זה אומר שאני שלמה עם זה, אבל בכל זאת, זה עדיין כאילו לא נעים. זה נכון, זה גם, זה שינוי גדול. זה באמת שינוי גדול. וזה גם באמת, זה נתפס בעין הציבורית, זה נתפס משונה. זאת אומרת, גם... אני אגיד כאילו, מה את חיה בסרט, מה את מגזיבה? כן, זהו. אני חושבת שגם לך זה יותר קשה, כי את עושה את השינוי. זאת אומרת, אם אני נגיד, בהרגשה שלי, אני עכשיו בשליחות תורנית איפשהו בדרום אפריקה, אבל כשהייתי בארץ... די, באמת? כן. המספר שלי משונה, שמתם לב? בוואטסאפ. לא. אבל כן. אבל בארץ אני אחות בבית חולים, והיו רופאים, והם לפעמים כאילו באים, ואז הייתי עושה צעד אחורה, ואומרת, אני שומרת נגיעה עם חיוך, כאילו לא בקטע של, אל תתקרב אליי. כן בנחמדות. למה, אבל זה כזה נראה לי הגיוני שמישהי עם כיסוי ראש, כאילו... כן, תתפלי. את גם, כן. אבל הם היו מאוד מכבדים את זה. זאת אומרת, מאוד, אפילו מעריכים, כאילו, אבל אני חושבת שכשעושים את השינוי, אז זה באמת בעין ציבורית, זה גם נראה יותר בולט. מבהיל. כן. אז באמת את גם יכולה, קודם כל, כל הכבוד לך, כי זה שינוי מטורף. זה באמת שינוי, בכלל... של החיים ופתאום לתפוס נתיב אחר, זה משהו שהוא לא בדרך הטבע, זה משהו שהוא דורש גם כוחות על טבעיים, באמת כל הכבוד לך. וגם אני חושבת, שני דברים, קודם כל, שאני חושבת שאם עושים את זה באמת עם חיוך ואומרים כאילו אני לא באה להעליב, אני פשוט, אני חושבת שזה כן עובר טוב, אבל גם אם לא, אז את יודעת שזה מגע של חיבה, הוא יותר אסור. הלכתית בצורה חמורה. זאת אומרת, אם אנחנו ממש מגע של חיבה ואהבה, זה משהו שהוא יותר... אם זה סתם כיף, כזה היי פייב, כזה יחש כזה, זה פחות חמור באמת. אז זה גם כאילו קצת יכול להרגיע אותך, אבל זה באמת גם תלוי בהרגשה שלך. כן. אני חושבת ש... יש שני דברים שאני... רוצה לסיים איתם. זאת אומרת, התחלנו עם המקורות, דיברנו על זה שמגע הוא מקרב. זה אומר שמצד אחד הוא יכול ליצור הדמיה של רגשות עמוקים שבאמת אין להם על מה להתבסס. ומצד שני, זה יכול להוביל אותנו לקשרים ומערכות יחסים שלא בכך היינו רוצים. ודבר שני שזה יכול לעשות, זה בעצם, זה קצת משתלט. זאת אומרת, לפעמים אנחנו רוצים לתת לקשר להתפתח למשהו עמוק, לפני שאנחנו מוסיפים את הנדבך הנוסף של המגע, כדי שזה לא ישתלט על הכל. עכשיו אני רוצה לחשוב על משהו אחר. כאילו זה משהו יותר ציורי, זה איזשהו משהו שאמרו לי אי שם בתיכון. זה קצת נחרף לי. אמרו לי, שמישהו רוצה לקנות טבעת יהלום לאשתו. הוא נכנס ל... לחנות של היהלומים, אז את מכירה, יש שתי דלתות, ופותחים דלת ראשונה, אתה נכנס, מסתכלים עליך במצלמה, פותחים דלת שנייה,
ואז אתה נכנס, אתה מבקש, אתה רוצה לראות יהלום, טבעת יהלום, אז האישה מוציאה לך מתחת את הדלפק, כזה הופסה ופותחים אותה, ואז אתה כזה מנקה את הידיים, אתה מסתכל על הטבעת בעדינות ובזהירות וכו'. אבל מנגד, כשמישהו רוצה לקנות עגבניות, הוא הולך לשוק, הוא רוצה לראות איזה עגבנייה יותר טובה, אז הוא בודק, הוא מרגיש מי רכה, מי קשה, מה? הוא בוחר את העגבניות בזאת חמלה והוא שם בשקית. בעצם כשמישהי שומרת נגיעה באיזשהו מקום, היא קצת אומרת, כביכול, אני לא עגבנייה. כאילו, לא ככה בודקים את הטיב שלי, ולא ככה מתייחסים אליי, לא כל אחד שבא ועובר יכול לגעת בי. לא כל אחד שבא ועובר, אני ככה זמינה לו ונגישה לו, ואני יהלום. אני יהלום ומתייחסים אליי בהתאם. אני מכבדת את עצמי, ואני דורשת שיכבדו אותי. ובעצם כשאת מתייחסת לעצמך ככה, אז בעצם כשאת שומעת נגיעה באיזשהו מקום, את אומרת, אני לא שלום פתוחה לקהל הרחב. מי שרוצה, שיבוא ויכיר אותי. מי שרוצה, שיתחייב, שלא, תמינה, לא ככה פתוח מי שבא ו... וכולי. אני חושבת שעוד דבר שאני רוצה לסיים איתו, בהידברות הם משתפים קטעים של ספרון, שקוראים לו מגע הקסם. בעצם מגע הקסם זה ספרון קטן, אבל הוא באמת מדבר על כל המשמעויות של המגע, ועל העוצמה של המגע וכולי. וזה משהו באמת, גם אמרתי להתחלה, זה משהו שהוא קצת מזלזלים בו. זאת אומרת, יש פה איזושהי סולם של רגישות. ברגע ש... שומרים את המגע, אז בעצם מעריכים אותו הרבה יותר. ויש שם קטע שהדברות פרסמו, והייתי רוצה לשתף איתכם. ושמתי אותו כאן. זה קצת ארוך, אבל לא באמת, אז תנסו... אופס, מה עשיתי? תנסו להחזיק את הראש. אוקיי. אז הוא בעצם מתחיל, הוא מסיים את הפסקה הקודמת. נוכחנו לדעת. שיחסים פיזיים עשויים ליצור אשליה של קרבה, המטשטשת את ההסתכלות האובייקטיבית על בין הזוג ועל מערכת היחסים. הימנעות ממגע עושה בדיוק את ההפך. כאשר לא מקיימים מגע פיזי, נוצר מרחב שבו יכול להתפתח קשר אמיתי ומשמעותי, וניתנת האפשרות להכיר בדבר האמיתי הזה שנוצר ולשמוח בו. אז אני מתחיל לספר סיפור על בחור שהוא הכיר. אנדי הוא בחור, הוא באמצע שנות ה-20 לחייו. נהניתי מנוכחותו בשיעור שלי, הוא שאל שאלות נבונות, נראה היה שהוא מפנים הכל ברצינות רבה. דיברנו בקצרה אחרי השיעור והתרשמתי שהוא רגיש ונבון באופן מיוחד. לאחר מכן נדע לי שהוא ממשיך ללמוד תורה, ובעלי, שגם הוא הכיר אותו, ניחש שהוא כבר בדרכו לקיום מצוות. יום אחד, בזמן נורא ואחרי פגישתנו הראשונה, הופיע אנדי בביתנו. הרגשתי שאני חייב לך את הביקור הזה, הוא אמר, ונראה כאילו משהו רציני מעיק על ליבו, בגלל שקרה לי משהו די מדהים בשבועיים האחרונים, וזה קשור לדברים שדיברת עליהם. נשמע מעניין, חייכתי, דבר. דבר ראשון, אמר אנדי, אם לא אמרתי קודם, אז רציתי שתדעי, שכל מה שאמרת על פגישות וכאלה נשמע לי מאוד הגיוני. כמובן שאני לא יכול להגיד שהייתי ממש מוכן להתחיל ליישם את זה, בעיקר בקטע של הקשר הפיזי, אבל אני חייב להודות שהרגשתי את ההיגיון שבדבר. הוא נשם נשימה עמוקה. לפני שבועיים יצא לי להכיר בחורה אחת, שמה דבורה. היא התקרבה לדעת בארצות הברית עוד בשנה שעברה, ובאה הנה ללמוד. נראה לי שהיא מאוד נבונה וחברותית, ומאחר שהייתי סקרן בכל מה שקשור לנושא, שאלתי אותה איך ולמה התעניינה ביהדות. הוא בעצם התעניין ביהדות, היא התעניינה ביהדות, הם התחילו לדבר. התחלנו לדבר, היא מאוד הרשימה אותי. דיברנו שעתיים, זה היה נהדר, שיתרנו על אותו גל. אני רוצה להגיד לך משהו. בהתחלה, בכלל לא הייתי מעוניין בבחורה הזו. למען האמת, לא נדלקתי עליה. חוץ מזה שאי אפשר בכלל לראות איך הבנות הדתיות האלה נראות מתחת לשמלות השק האלה שהן כולן נובשות. אבל היא ממש מצאה חן ביניי כבן אדם. מפני שהיא דתית, לא היה כל מגע בינינו. היה לי משונה שאסור לי לגעת בה, אפילו כבדרך אגב, משהו כמו תפיחה לשכם למשל. אבל כיבדתי את המניעים שלה. בכל אופן שאלתי אותה אם נוכל להמשיך לדבר למחרת, ודיברנו כשש שעות על כל מיני דברים, גם למחרת וגם לאחר מכן. בסך הכל אני מעריך שבילינו קרוב ל-100 שעות ביחד בשבועיים האחרונים. בשבת נשארנו ערים עד 5 לפנות בוקר. נהננו לדבר ופשוט להיות ביחד. וגם אז שנינו לא רצינו להפסיק. במשך כל הזמן הזה אני נשבע לך לא נגעתי בה, אף לא בקצה האצבע.
את יודעת, הוא המשיך מבויש משהו. אני לא אומר את זה כדי להשתחצן, אבל אני חייב להודות שהייתי די מבוקש בין הנערות. תמיד יצאתי עם הרבה בנות מושכות במיוחד, פחות או יותר עם מי שרציתי. החברה האחרונה שלי למשל הייתה מאוד יפה. אני מניח שאין צורך לומר שמערכות היחסים שלי לא היו רוחניות במיוחד. אפשר גם לומר שרובן לא היו ממש עמוקות. אבל עכשיו, בפעם הראשונה, קורה בדיוק הדבר ההפוך. כמו שאמרתי, בהתחלה אפילו לא חשבתי שהבחורה הזו מושכת במיוחד. בעיקר משכו אותי הראש והאישיות שלה. אבל עכשיו מוצא חן בעיניי גם איך שהיא נראית. תסתכלי, הנה תמונה שלה שאני צילמתי, אני לוקח אותה איתי לכל מקום. חמודה, לא? היא הוציא מכיסו תמונה, הסתכל בה בחום והראה לי. מראתה בה בחורה מחייכת, בעלת מראה רגיל למדי. גם אני לא יכולתי לראות מה מסתתר מתחת לסמלת השק שלבשה. היא חמודה, הסכמתי איתו. הוא זרח באושר ולאחר מבט נוסף בתמונה, החזיר אותה לכיסו. אבל לא זה העיקר, הוסיף אנדי ושתק. וגם הוא נזקק לרגע כדי להקל את מה שעמד לחלוק עמי. מה שהכי משגע אותי בכל זה הוא שמעולם לא כיבדתי אישה כל כך, וגם שמעולם לא הרגשתי ככה כלפי מישהי, תוך זמן כל כך קצר. אני יכול לומר בכל הכנות שאני אוהב אותה. אני יודע, הוא מייר להוסיף כדי לא לפגוע באמינותו, שבטח אין מה להשוות את זה לאהבה שמרגישים אחרי כמה שנות נישואים. ובכל זאת, הוא רחן קדימה והוסיף בהחלטיות, אין ספק שאין כאן סתם התאהבות, זה הדבר האמיתי. שאהיה, זאת אומרת, אם אהיה דתי, אני רוצה להתחתן עם הבחורה הזו, ואני עדיין לא יודע איך היא נראית מתחת לסמלה הרחבה הזו. גם לא אכפת לי. תראו, תראו, חשבתי לעצמי, הלך עוד מאצ'ו. חברותיי ואני תמיד הסכמנו על כך שאחת ההוכחות המשוכנעות ביותר לאמיתותה של דרך התורה, היא יכולתה להפוך בחורים לבני אדם. רציתי לספר לך את כל זה, סיכם אנדי, בגלל שנגנבתי לגמרי מהעניין. יש לכם ביד חומר נפץ רציני. איך אתם קוראים לזה? שמירת נגיעה? אז אני אגיד לך שזה שיקוי אהבה החזק ביותר. וואי, זה מהמם. כן, אני מאוד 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 אוהבת את הספרות. מהמם ממש, ממש אהבתי. כן, אני קיבלתי אותו אי פעם, אי אז כשהייתי באולפנה, ואני מאוד מאוד אהבתי אותו ושמרתי אותו. ואני חושבת שזה די מסכם. זאת אומרת, באמת, באמת המגע הוא מאוד מאוד עוצמתי. זה כלי אדיר ועוצמתי שיש בידיים שלנו. אנחנו בוחות איפה לשים אותו ומתי, ואנחנו צריכות לחשוב באיזה מערכות יחסים אנחנו רוצות לשים אותו, ובאופן שהוא לא ישתלט, ושיאפשר לנו באמת להגיע לעומק, לעומק של התאהבות, לעומק של קשר, ובמקום הנכון, בזמן הנכון. וזהו. זהו, תודה רבה שחברתן אליי. אני ממש... תודה רבה לך.